בת גלים ואופיר שער, שלום לכם. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. הוריו של גלעד שער, זכרו לברכה, ואנחנו מציינים 5 שנים למותו, מחר, נכון? נכון. ועל רקע הדברים האלה, אנחנו רוצים לדבר דווקא על משהו חיובי, העמותה שהקמתם לזכרו, סנשיין, ומיזם חדש במסגרת העמותה הזאת, נכון, בת גלים? נכון, אנחנו בעצם מנסים לקחת את כל הכאב והאובדן לכיוון של עשייה, המיזם שיצאנו איתו כבר לפני כמה שבועות, ביקשנו מהאנשים להציע רעיונות, איך אפשר לחזק את הקשר בין יהודי ישראל לתפוצות. כל הנושא של החיבור ליהודי התפוצות מאוד תפס אצלנו מקום מאז מה שקרה, כשאנשים מכל העולם הגיעו והביעו אמפתיה וחיבוק ורצון להיות איתנו, ואנחנו מבינים בעצם שעם ישראל זה לא רק עם שיושב כאן, אלא בעצם מדובר גם בחצי השני שמפוזר בעולם. הייתה הענות מאוד יפה לקריאה הזאת. 708 מיזמים שהוגשו. נכון, נכון, נכון מאוד. 708 רעיונות מ-22 מדינות שונות בעולם. צמצמנו, הייתה ועדה מייעצת מאוד מרשימה ומכובדת שעזרה לנו בעניין הזה, והגענו לשלושת הרעיונות המובילים, ועכשיו אנחנו מבקשים את עזרת הציבור בהכרעה, כי שלושת המיזמים נפלאים, ואנחנו בין ממש... בין מה למה צריך להכריע, מה בקצרה, כן? שיפתח כל מיזם... ממש בקצרה. ממש בקצרה. שלושת המיזמים כאלה, המיזם הראשון נקרא אחי אתה. אנחנו מבקשים למעשה לחונן איזשהו מעמד על ערך חינוכי ערכי, שבסגרתו גם יהודים שלא נמצאים בארץ יחושו זיקה למדינת ישראל. אנחנו נעשה את זה בדרכים שונות, אבל לפחות ההתחלה תהיה איזשהו כרטיס שיונפק לכל יהודי שירצה בעולם להיות מחובר למדינת ישראל, כמובן שעל בסיס הכרטיס יהיו עוד דברים. הנושא השני נקרא יהודת כפליים. אנחנו למעשה הולכים להקים איזשהו מדיה חברתית, שכל יהודי שייכנס יציין את יום ההולדת שלו, וסביר להניח שמיליוני יהודים בעולם חולקים את אותו תאריך מולדת משותף. פייסבוק יהודי כזה? אולי גם נגיע לשם. חיבור בסיס יום הולדת. אבל בסיס יום ההולדת, תאריך הלידה, ניצור איזשהו קשר ראשוני ביניהם, באמצעות שיחה או משהו כזה, ומשם כבר איך אומרים מהדרך רחוקה. והדבר השלישי נקרא בשביל העולם היהודי, אנחנו הולכים לסרטט, ליצור שביל בגלובוס, שיחבר בין קהילות יהודיות, מקומות מיוחדים, אנשים, ובשביל הזה שיתיילו בו, למעשה גם כן תהיה איזושהי אפליקציה, שלאפליקציה יתחברו יהודים לאורך השביל, שיהיו מלאכי שביל, ומטיילים ישראלים, ויחברו ביניהם. ממש, צריך להגיד שזה כל זה קורה, הרעיונות האלה מאוד יפים, אבל כל זה קורה על רקע משבר מסוים, בין ישראל, בין יהודי ישראל לבין יהודי התפוצות. אתם מרגישים את זה על בשרכם מרגע שהתחלתם את המיזם? אני חושבת שזה לא משבר ספציפי, יש תהליך של ריחוק, ומפה בא הרצון לנסות לחשוב איך אפשר לקרב, איך אפשר כן לחבר את הקצוות, אם אני אקרא לזה. יש, אני חושבת שבהחלט יש רצון והענות מכל הכיוונים לעניין הזה. וגלעד כל הזמן ברקע של זה? גלעד ברקע של החיים שלנו בכלל, בוודאי נמצא עמוק בפנים. השבוע זה לא שבוע קל, מחר יש לנו את ההזכרה. משתדלים גם וגם, אנחנו לומדים לחיות במורכבות הזאת, עצב ושמחה. אמרת שבוע לא קל, אנחנו גם מדברים השבוע על שבוע הספר העברי, זה גם קורה השבוע, וכתבת גם ספר. נכון, הספר נקרא מה ילד יום, הוא נמצא בדוכנים, ואפשר בהחלט לרכוש. אני חושבת שהספר הזה הוא בעצם סיפור של כולם. אנשים יכולים להתחבר אליו מהמקום האישי, כהורה, כאח, כחבר, כולם מתמודדים עם דברים. למרות הסיפור הכואב, הספר הזה הוא מאוד אופטימי, הוא מאוד מחבר אותנו לעצמיות שלנו, לעם שלנו, לחברה שלנו, מאוד מייצר גאווה לאומית, איזושהי תחושה של, וואו, אני חלק ממשהו גדול. אז עכשיו אנחנו מתרגמים אותו לאנגלית, ובעזרת השם תוך כמה ימים הוא יהיה גם באמזון, ואפשר לרכוש אותו באנגלית. אנחנו מקווים שזה ישפיע לטובה. נקווה, רק ממש לסיום, אופיר, איך מצביעים, איך בוחרים? בדיוק, ישנו אתר, פשוט חפשו באינטרנט, בגוגל, Sunshine GCC, אתם תגיעו לאתר. אלא הצבעה, ויש צריך פשוט לבחור באחד משלושת הרעיונות, לשלוח פרטים, ובונבוניירה שגם יש זוג כרטיסי טיסה, בין המצביעים. בין המצביעים. בחסות אל על, אני כבר יודע למה אני מצביע. כן, הבנו לפי התלהבות שלך. לא, לא נספר לאף אחד, אל תדאג. תודה רבה לכם, אופיר בת גלים. תודה רבה. תודה רבה לכם.